לגדול בידיים טובות. שלום, מה שלומכם? אצלנו הכל מצוין. צומי ואני פתחנו מאפייה חדשה. מאפייה בין כוכבית. ויש לנו הרבה הזמנות ומשלוחים חשובים מאוד. וגם חברים חדשים. בואו לבקר. יש סוף היקום. להתראות. להתראות. שלום, נעים מאוד, אני מישה. אל תשאלו מה קרה. ראיתי ברחוב כיפות חמוד שנתקע על עמוד. הוא היה ממש עבוד. אבל אם קצת עידוד ומקל לא חלוד, עזרתי לו לגלוש לתחתית העמוד. שמחתי שעזרתי, ו... בגלל זה איחרתי. ועכשיו אני חייב לרוץ שוב, להביא משלוח עוגיות חשוב. להתראות! להתראות. שלום, קופים שלי. זאת אומרת, קופים שלי. אני קוקי, ההופעה החדשה במאפייה הבין כוכבית של מולי וצומי. הגעתי כדי לעזור למולי וצומי עם כל המשלוחים וההזמנות, ומאז נהיינו חברים ממש ממש אופים. זאת אומרת, טובים. זאת אומרת, שניהם. נתראה במאפייה הבין כוכבית של מולי וצומי, כן? להתראות. שלום, אני בוצי, חברה של צומי מטוקטוק. בטוקטוק הכל מטוקטק בדבש. אבל שבחדור הארץ יש בעיות של ממש, אני תמיד מתקשרת לצומי ואומרת לו בדיוק, אבל בדיוק מה הוא צריך לעשות. כן, ומילה של בוצי זה תמיד עובד. זאת אומרת, כמעט תמיד. זאת אומרת, לפעמים. בקיצבוצי, להיט! מולי וצומי, עכשיו בהופ!